אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל ואנחנו בבלוגמס יום 21. אז אני עכשיו מתארגנת כי עוד מעט יש לי פגישה בזום כרגיל, וזה הולך להיות פגישה עם יוטיוב ישראל, כאילו גוגל, ועם מלא יוטיוברים. הם כזה מעדכנים אותנו מה חדש ביוטיוב וזה. אפרופו זום, יש לי שאלה מעניינת. אתם מאלה שמדליקים מצלמה? או שאתם דווקא מאלה שלא מדליקים מצלמה? כי אני מאלה שמדליקים מצלמה, כי כל הקטע שנראה אחד את השני, כי אנחנו לא יכולים לראות אחד את השני במציאות, וגם כי פשוט לא נעים לי שכאילו אף אחד לא מדליק מצלמה ויש בן אדם שמדבר, אז כאילו זה לא נעים שהוא ירגיש שהוא מדבר על עצמו, אז אני מדליקה מצלמה כדי שהוא לא ירגיש לבד. למרות שאני כן יכולה להבין למה אנשים לא מדליקים מצלמה, יש לי הרבה פעמים שאני חסרת ביטחון ולא בא לי שאנשים יראו אותי. הפגישה אמורה להתחיל ב-2:30, אז יש לי זמן. נערה חשמלית, בחורה אמיתית. וואי, תקשיבו, אני מכורה לשיר הזה. מאז שהודיעו על זה שהפסטיגל הולך להיות בטלוויזיה, אז אני כל הזמן עושה מרתון של שירים ישנים מהפסטיגל. בא לי לנסות את הליפגלוס הזה מאתר ביוטי פוינט, שהוא אמור להגדיל את השפתיים. בוא נראה אם הוא באמת עובד. אז ככה השפתיים שלי לפני, ונראה... זה דביק קצת. זה לא ממש מעקצץ? זה הגדיל לי? אומייגאד, נראה לי שכן. או שזה אשליה בגלל שזה גלוס וזה כאילו מבריק וטיפה מבליט. מה אתם אומרים, זה עובד או לא? אז אני מוכנה, ואני לובשת היום את המרט שלי, קישור בתיבת מידע למטה. אז בואו נתחיל את הפגישה. סיימתי את הפגישה, חייבת להגיד שזה לקח נצח. השעה כבר 4. בגלל שהפגישה התחילה בצהריים, לא אכלתי ארוחת צהריים. נערה חשמלית. למה השיר הזה נדבק לי בראש? בא לי לנסות. קנינו את זה ממש לאחרונה, זה כדורי לבנה בשמן. מעניין אם זה יהיה כמו הכדורי מוצרלה. טוב, אני אעשה לעצמי פשוט כריך. אופה אופה, שלא יתפרק לי. אומייגאד, חמוץ. בוא נראה איך אני אוהבת לבנה. זה די קשה. אש על הגולש. פינת הפתיחת חבילה. בוא נפתח קודם דלת 21. מה יש פה? קרם פנים קליל, 5% של שעה. אז נשלחה אליי חבילה מסופר פארם. היי לך, החורף כבר ממש כאן, ולנו בלייף היה חשוב לדאוג לך לכל המוצרים שיחממו את הימים הקרים, ויעבירו אותם בנעימים מאחלים לחורף נעים, בריא וטעים. לא, חמים. אז בואו, אני חושבת יותר מדי על אוכל. וואו. זה נראה כמו קאפקייק. גרביים רכות לנשים, או מגניב. איזה מקורי זה שהם הפכו את זה לאוכל? אני כל הזמן חושבת על אוכל. ורק עכשיו אכלתי ארוחת צהריים. ליפ בלם בצורת מקרון, ויש לזה ריח ממש חזק של תות. אני מסוגלת לאכול את זה. וואו, אימא לזה ריח ברמות. יש כאן פשוט כובע גרב. איך זה נראה עליי? מטריה מנומרת, תערובת צמחים ופירות לחליטה, קורקום, ג'ינג'ר, ליקוריץ וקליפות תפוז. וואלה, ניקיטה ממש אוהב את זה. אוקיי, ניקיטה חזר מהעבודה. אין, תמיד אתה בא כשאני מתחילה את הוולוג. יש פה מסכות חד טעמיות, מעוצבות למבוגרים. למה? גם ילדים יכולים ללכת עם זה. מה, מנומר זה רק למבוגרים? יש לנו מישהי בעבודה שכל הזמן הולכת עם המנומרים. אז תביא לה מתנה. איך קוראים לזה? גריאלקה. לא, בעברית ניקיטה. מה זה גריאלקה? גריאלקה! זה חתיך, תראו איך הוא התלבש. שלום. תעשה לנו וואו טידי. יש לי פה מיל ג'ינס. וואו. מברשקה נראה לי. ויש לך את החולצה של פולנבר. וג'ינס קרוע מאמריקן ניגל. נעליים, הייתי עם ג'ורדן שלי. הייתי עם ג'ורדן, תראו אותי. מה, אבל יש רק שני סוגים נעליים שלובשים היום. אייר ג'ורדן ואייר פורס. זהו, כל השאר... מי אתה שתכתיב לי אופנה, סליחה? סתם, לא, האמת שאני מסתובב הרבה עם פומה ועם עוד דברים. אז בבקשה, טוב, שולחים לך מלא הודעות, אתה ממש מקובל. סליחה, זה בטח שטויות מהעבודה. אני אגיד לך איך קוראים לזה, בקבוק מים חמים מרופד. עם כיסוי מסריג צמר אפור, 100% פוליאסטר, ככה קוראים לזה. זה משהו שנראה לי אני לא אשים, כי אני לא בחורה של גרביונים. זה שקוף עם נקודות שחורות. פנדה! 100 ממחטות נייר עשויות 100% עיסת במבו. למקרה ואני אבכה, כי ניקיטה הולך לעבודה. לא,
עכשיו אני אבכה. למה? כי עוד פעם לא הדלקנו דוד. או, אתה תמיד שוכח להזכיר לי. נכון. כך, תבכה. לא ככה משתמשים בזה. ויטמין אסטר סי, אין לי מושג מה זה, אני לא מבינה בדברים האלה. אה, זה תוסף תזונה. זה ממש נראה כמו כדורים רגילים. עוגיות מיני שוקולד צ'יפס. איזה כיף שהם הביאו לי אוכל. חמזת, יש כאן מלא קטנים. זה נחמד. אני אהבתי, זה טוב. זה לא רגיל, זה קצת שונה ממה שבדרך כלל אני אכלתי. טוב, אחד אחרון. די, זהו, זה ויטמין D. 50 סוכריות ג'לי, בטעם טוס, ללא תוספת סוכר. ממש נראה כמו גומי. טוב, אז זה הכל, תודה רבה. What time is it? לתלות כביסה, time. ועכשיו להפעיל מכונה, ואחרון חביב, לשטוף כלים. אני הולכת לעשות עכשיו משהו שלא עשיתי הרבה זמן. אז כשגרתי בבית של ההורים, ממש אהבתי לשיר מול המראה. אני יודעת, זה מצחיק, זה הזוי, זה... מה אכפת לי? אני פשוט ממש אהבתי לעשות את זה ולדמיין כאילו שאני על הבמה, כאילו אני שרה ורוקדת ומשחקת, וכל כך הרבה פעמים דמיינתי את זה, ובסוף זה אשכרה קרה. איך אומרים? מחשבה יוצרת מציאות? אז ככה זה קרה. ההופעות של הטיק טוק שואו, ההופעות של הנקסט פסט, וואו, איזה ישן זה. אני הולכת לעשות עכשיו פדיחות בבלוג, וואו. ממש טיפוסי לי. האמת שיוליה ואמיר יהודה עשו לי חשק מטורף לראות הפסטיגל של 2020. אמרתי, אני חייבת. אנחנו לא סתם הולכים לראות הפסטיגל. אנחנו הולכים לעשות פה מופע מביך של מיכל מצוב, שרה מול המראה, או יותר נכון, בפעם הזאת אני אשיר מול המצלמה, ואני ממליצה לכם לחבוט את הסאונד. אתם לא רוצים לשמוע אותי שרה? בוא נהנה קצת. אני לגמרי אשמח שאתם תזרמו איתי ותשירו מול הוולוג. אני רוצה שנעלה קצת נוסטלגיה, אז בואו נעשה כזה מיני מצעד של השירים הכי אהובים עליי מכל הזמנים של הפסטיגלים. הפסטיגל נראה לי היחיד שהייתי בו זה קונג פו פסטיגל בשנת 2009. הייתי בת 15. אז בואו נחזור לילדות שלי ונתחיל לבחור שירים. נערה חשמלית. אז השיר הזה זה השיר שיר נראה לי הכי אהוב עליי מכל הזמנים של הפסטיגלים משנת 2007 של פסטיגל על הזמן, דנה פרידר. וואי, רק שלא יהיה לי קופי רייט, לא חשבתי על זה. יס קווין. נערה חשמלית, בחורה אמיתית בתוך עולם מוזר. אני באמת מרגישה עכשיו בת 15, זה כל כך כיף לי. זה מפסטיגל גיבורי הממלכה האבודה. וואלה, זה מ-2006. מי ששרה את זה זאת אליאנה בקייר. היא הופיעה בשיר שלנו, נכון? החץ המנצח! אני יורה חץ ופוגעת, יש לי עיני נץ משוגעת. זה תמיד הקטע המהיר שלא הצלחתי אף פעם. אגב, תכתבו לי בתגובות איזה שיר פסטיגל אתם הכי אוהבים. אם יש כאן שיר שלא אמרתי ואתם ממש אוהבים אותו, ספרו לי גם. שלוש חברות, כוכבות השמינייה. אני חליתי על השמינייה. תגידו לי אם גם אתם ראיתם השמינייה. שלוש חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו אחת, שתיים, שלוש. מירב פלדמן! לא משנה מי אתה, אם אני אוהבת אותך. מצטערת שאני מפריעה לך באמצע לימודים. אני פשוט לא אסיים ככה לעולם, אם אני... סליחה. מזל שזה לא זום, אבל ידעתי שזה לא זום, אז אמרתי, אוקיי, נפריע לו לשתי שניות. טל מוסרי, חברים, אני גדלתי עליו בטירוף. אז אני שואל אותי, שואל אתכם כדי שתבינו בעצמכם. בוא, תפעיל קצת את הראש, כי אין לי מה לחשוש. אתה שואל את השאלות, משמע אתה קיים. השיר הזה זה מהפסטיגל שהייתי בו. עדי הימלבלוי ואגם רודברג. מי שאוהב אותי, תמיד יאהב אותי, כמו שאני. כולם רוצים לחיות את החיים. למה אני כאילו מביאה לכם לשיר גם? כולם רוצים שכל חלום שבדמיון יהפוך מציאותי.
זו מטרה מספר אחת שלי. אהבתי את המשפט האחרון, שכמו שאמרתי בהתחלה של החפירה הזאת, שהמטרה שלנו, שהדמיון שלנו יהפוך למציאות. יעל בר זוהר. כן, את יכולה, אם רק תרצי מאוד. פה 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 פסטיגל פנטזיה. שאני לא אשכח את השיר הכי איקוני שמבצעים המלאכים אליאנה וטובל. בוא נראה אם אתם מצליחים לנחש על איזה שיר אני מדברת. טאדה! לא מפחדים מעצמנו, העולם בכף ידינו ונוגעים באור, לא מסתכלים לאחור. אני עייפה. עכשיו אני באנרגיות הנכונות לראות את הפסטיגל. ניקיטה, הגיע האוכל. ולראות איך עושים פסטיגל. גבירותיי ורבותיי, אליאנה תדהר וליבי רייך. הם הזוג הכי מושלם בעולם. זה מטורף, אומי גאד. ציפי שביט! המלכה בעצמה, חברים. עליה הכי גדלתי. איזה כיף שיש המון חברים. שרית חדד בכבודה ובעצמה. עכשיו אני מבינה שזה פסטיגל של חגיגות ה-40, כאילו שתבינו כמה זמן. שירי מימון! אני כל כך אהבתי אותה בילדות. וואי, רנדנקר. נועה קירל בדואט עם רוני גואני. שתי נסיכות הפופ מתאחדות, פעם והיום. כולנו אנשים, אנשים פשוטים. וואו. אומייגאד, זה נגמר. באמת שנחמד. אתה לא באמת ראית. לא, אבל הקשבתי. אמן. אמן וזה יהיה בעולמות, אמן. 2021 תהיי טובה אלינו. חברים, זהו. וואלה, השקיעו ממש, הפקה באמת טובה. מקווים שנהנתם מהוולוג הזה. אם כן, אז תעשו לייק ותשתפו אותו לחברים שלכם. יכולים גם בכיף להירשם לערוץ, להפעיל פעמון כדי לקבל סרטון חדש. לכו גם לערוץ של ניקיטה. גם מוזמנים לשם, כמובן. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו את הפסטיגל הכי אהוב עליכם. מאיזה שנה? אני אשמח שתפרגנו בלייק ושיהיה לכם יום מהמם. ביי יוש.